השנה יש רק 19 סיבות לציין את יום האישה הבינלאומי. נעמה. שודי. נועה. רומי. אמילי. קרמל. ארבל. מאיה. עדן. ענבר. דורון. לירי. דניאלה. שירי. שני. קרינה. עמית. אגם. ועופרה. כל עוד שהן לא פה, אין לנו מה לחגוג. כל ההישגים, כל ההצלחות של כולנו חסרי משמעות. כשיש 19 נשים כמונו. כמונו. בשבי חמאס. חייבים להחזיר אותן הביתה. כי אין מחיר לחופש שלהן. איך אפשר לציין את יום האישה בלעדיהן? פשוט אי אפשר. אם הן לא שוות, אנחנו לא שוות. אנחנו לא שוות. אנחנו לא שוות. אנחנו לא שוות. 134 חטופות וחטופים עדיין מוחזקים בידי חמאס. מחזירים את כולן ואת כולם הביתה עכשיו. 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 עכשיו.